דוח מצב, מה קורה עם הוועדה לבחירת שופטים כרגע. בטח שמעתם בימים האחרונים שגנץ מוריד את המועמד שלו לוועדה למינוי שופטים, ומרב מיכאלי אומרת שאפרת רייטן לא תרוץ, וקארין אלהרר כן רצה. בקיצור, מלא רעש. בואו נדבר על המהות ונעשה סדר. בשבוע הבא, הכנסת צפויה לבחור את שני נציגיה לוועדה למינוי שופטים. אני מזכיר לכם את המבנה של הוועדה למי ששכח, 3 שופטים, אחד מהם זה נשיא בית המשפט העליון, 2 עורכי דין, נציגי הלשכה, 2 חברי כנסת, בדרך כלל אחד מהקואליציה, אחד מהאופוזיציה, ו2 שרים שאחד מהם הוא שר המשפטים, סך הכל 9. כרגע, הכנסת צריכה לבחור את שני הנציגים שלה, ואחרי שהיא תבחר, הוועדה הזו צריכה להתכנס כדי להתחיל למנות שופטים, גם מחליפים לאסתר חיות וענת ברון, שפורשות באוקטובר, וגם שופטים באופן כללי, המדינה צריכה שופטים, מחוזי, שלום, בית משפט לענייני תעבורה וכן הלאה. הבחירות בכנסת לנציגים שלהם בוועדה הן בחירות חשאיות, והנוהג בדרך כלל זה שהאופוזיציה ממנה אחד והקואליציה ממנה אחד. אבל עכשיו מה שקורה הוא שהאופוזיציה התכנסה סביב מועמדת אחת, זה כל הדיבור על המחנה ממלכתי ואפרת רייטן שיצא מלכה והורידה. כרגע המועמד של האופוזיציה, המועמדת זה קארין אלהרר מיש עתיד. אבל הקואליציה הגישה נכון לכרגע 5 מועמדים. את לימור סון הר מלך ויצחק קרויזר מעוצמה יהודית, את ניסים ואטורי וטלי גוטליב ומשה סעדה מהליכוד, ועכשיו השאלה מה יקרה עד הבחירות שבוע הבא. אם עד הבחירות הקואליציה תסיר את המועמדים שלה ותשאיר רק אחד, הכל קל. יהיה לנו מועמד אחד מהקואליציה, מועמד אחד מהאופוזיציה, וזה אומר שזה גם מה שייבחר, ובא לציון גואל. אם הקואליציה לא תסיר את המועמדים שלה, אז יש סיכוי מאוד גדול ששני אלו שיבחרו יהיו חברי קואליציה, וזה רע מאוד. זה רע מאוד משתי סיבות. גם כי זה מייצר מצב שלקואליציה יש 4 חברים בוועדה, עורכי דין 2 ושופטים 3, מה שאומר שבעוד אצבע אחת, שהם איכשהו לוקחים או מאחד השופטים החברים בוועדה, או מאחד מעורכי הדין, יש לנו כבר רוב פוליטי, והם יכולים להתחיל למנות שופטים שפוטים. והם גם יכולים לבטל את שיטת הסניוריטי, ולבחור נשיא חדש פוליטי לבית המשפט העליון. והדבר השני שעושה את זה גרוע, שזה מעיד לכל מי שהיה לו עדיין ספק שהממשלה הזו לא ויתרה על הרצון שלה להפוך את השופטים לשפוטים ולפרק את מערכת המשפט. בקיצור, אנחנו בשבוע מאוד משמעותי. אנחנו צריכים לוודא שאין מצב שבסוף שבוע הבא אנחנו יוצאים עם 2 חברי כנסת מהקואליציה בוועדה לבחירת שופטים, ואם זה יקרה, כמובן שאנחנו נגיב בנחישות, כי כמו שאמרנו לאורך כל הדרך, ישראל לא תהיה דיקטטורה. לא יקרה.